אז מה הוקאי? שוב נתחיל לריב מי הוא הקשת היותר טוב? תשמע, כבר הוכחנו את זה, ששנינו קשתים מעולים. אז מה עכשיו? בניגוד אליך, ואני מצטט פה את Man in Black, I make this look good. אוף איתך. שלום לכם ילדים גדולים וקטנים בכל הגילאים, איתכם שוב יגאל מיגאל סמטויז, ואני מביא לכם היום את הדמות האחרונה בגל של ארבע הדמויות מתחת סרט הנוקמים 2, עידן האולטרון, והיום אתם מקבלים את הסיכור של הוקאי. טוב, בריזה הזאת היו ארבע דמויות, היה את תור, בלק וידו, היה את ברוס בנר, והאחרון הוא בעצם הוקאי. כל זה היה בחלק בריזה מאוד מאוד רחבה של מרוול לג'נדס. טוב, בואו נוציא את הוקאי מחוץ לאריזה ונמשיך בסיקור. להלן הריפיינט, ההוקאי מחוץ לאריזה, ומה אני אגיד לכם, מה שאמרתי לפני זה בטעות לא טעות, ריפיינט, ריפיינט לגמרי, מעצבן. טוב, בואו נעבור על הפירוט של הדמות, אני כבר עשיתי עליה את כל האינפורמציה שאתם רוצים לדעת עליו בסיקור של הוקאי הקודם שעשיתי, ונתחיל כמובן מפירוט הפנים. אני חייב לציין שדמיון לשחקן יש קצת, אבל בדמות הקודמת היה הרבה יותר דמיון, אז הם מבחינתי פה נפלו קצת. אמנם הם שיפרו את התסרוקת, שזה כן, זה יותר אופייני אליו לגביו עכשיו. עכשיו, מבחינת למי שזאת הדמות הראשונה שלו ולא בעצם הוקאי נוסף, אני חייב לציין שאני מאוד אוהב את החלק העליון הזה. אוקיי, המרקם עצמו הוא כזה עשוי סוג של בד כזה, ממש כיף להעביר אליו את האצבע, ובאמת שזה יפה. אוקיי, גם הבגד שלו יפה, רק שהוא לא בדיוק אופייני למה שהוא לבש בסרט. אני הייתי מצפה שיתנו לו את המעיל הארוך, והם לא עשו את זה, והם מעצבנים אותי בגלל זה, וזה רע. ומאחור אנחנו רואים גם את כל אותו המרקם, יפה מאוד, ויש פה גם קצת צביעה, שימו לב, קצת בשחור גלוסי, ואני קצת פחות אוהב את הצביעה הזאת, לעומת מה שהיה לנו בהוקאי הקודם, שכל זה היה באותו צבע, וזה כבר עדיף מהגלוסי הזה. יש לי משהו נגדו. אוקיי, צריך כל הצביעה מאוד מאוד מוצלחת, הם לא בורחים פה בשום מקום, לא בראש, לא בעיניים ולא בבגדים והחגורה, יש עליה אפזה מאוד מאוד יפה, שזה נחמד. מאחורה אין ממש צביעות, קצת שחור פה, קצת שחור כאילו גלוסי, וגם למטה במגפיים וזהו. ומקדימה במכנס אין לו גם הרבה מדי צביעה, הרוב הוא בצבע פרפר כזה, והם עשו לו גם את המגפיים, אוקיי, וגם את המגיני ברכיים בצבע שחור גלוסי, שאני פשוט לא אוהב. לא יודע, הוא בולה את כל הפיסול מתחת לזה, זה כאילו צבע מאוד מאוד חזק, אוקיי, וחבל. יש לו פה רצועות כאלה על הרגליים, על הירכיים, שזה יפה, עם אפזמים, שזה נחמד, וזהו, זה פחות או יותר. גם בידיים אני חייב לציין, יש לו מעין כפפה כזאת של קשתים, ופה גם מעין רצועות כאלה. זה מה שיש לנו להגיד מבחינת הפיסול והצביעה. מבחינת יכולות התנועה, הראש יכול לזוז לצדדים בצורה יפה, אגב בפרופיל הוא דומה לשחקן קצת יותר, יורד למטה, עולה למעלה ממש בקטנה, יש טיפונת פיבוט, הכתף יוצאת החוצה, עושה 360 מעלות, ישנו סיבוב בזרוע, קיפול כף. וואו, שנייה, קיפול כפול בכוח במרפק, אבל הקיפול נראה טוב, והפרק כף יד יכול להסתובב בלבד, ישנו ציר בחזה, הוא יכול ללכת אחורה וקדימה, אבל שימו לב עוד פדיחה קטנה, שהוא הולך אחורה, אמנם יש צביעה, אבל אין פיסול של המרקם הזה, וזה לא נראה טוב, זה נראה ממש חור וחבל, אבל זה יכול להסתובב, וכמו שאמרתי, ללכת לכל הכיוונים. הרגליים יוצאות דווקא על ציר, לא רע בכלל, הוא עושה אחלה שפגעת, הוא עושה גם, יכול להרים את הרגל קדימה, טיפה אחורה, ישנו סיבוב בירך, קיפול כפול ויפה בברך, אין לנו סיבוב במגף, והקרסול יכול לעלות, לרדת וללכת לכל הכיוונים. מבחינת הוויזרים, ההוקאי כמובן מקבל את ההשפעה שלו עם החצים ואת הקשת שלו, שאת האמת זה לא גומי, זה פלסטיק, אבל טוב, זה עובד. טוב, בואו ניתן לו את זה ביד ונראה איך זה נראה עליו. ללן הוקאי עם הקשת וההשפעה עליו, וכך הוא נראה. תראו, מזווית ככה כשמסתכלים הוא נראה לא רע, אבל אני לא יכול לתאר לכם עד כמה שאני מאוכזב מהדמות הזאת. טוב, מעבר לזה שלא ציינתי, משום מה שכחתי לציין ביכולות התנועה, בדיוק אותה בעיה שלטן לנו לברוס בנר, ורק ששם היה רגל ימין ופה רגל שמאל, שוב, עיוות בציר של הברך, תראו, זה עוד פעם נראה ב-X כזה של רגליים, שזה גם פוגע ביכולת שלו לעמוד, וגם לא נראה טוב. עכשיו, למה אני כל כך עצבני? תראו, ריפיינטים זה דבר שהוא מאוד מוכר ונורמלי בדמויות, שזה בסדר, אבל יש ריפיינט ויש ריפיינט. עכשיו, כפי שאתם רואים, אני משווה אותו עכשיו להוקאי שקיבלנו מהאבנג'רס הראשון, אוקיי? ועד כמה שהם נראים אותו דבר, זה פשוט מאכזב,
יש כמה דברים שפשוט זה כניסה בין כניסה, מה שנקרא, תכף אני אסביר לכם. ההבדל היחיד בין הדמויות האלה, תכלס, אוקיי? זה שני דברים. א', הנושא של המשקפיים, כפי שאתם רואים, והתסרוקת, כאילו בעצם יש פה פיסול ראש אחר, שכמובן מבוסס על הראש הישן יותר, רק שעשו אותו בלי משקפיים, והתסרוקת שלו הייתה אחרת אז. וישנו לו את התסרוקת, עשו לו אותו קצת יותר מודרנית, ועל ההשפעה שלו, כפי שאתם רואים, על ההשפעה שלו, בעצם הם החליפו את ההשפעה, ובעצם הוסיפו לזה חצים, כאילו דפוסים בפנים, שזה באמת יפה וטוב שהם עשו את זה. עכשיו תראו נגיד מה מעצבן אותי. מעבר לזה, כן, שזה אותו הפיסול בדיוק, והצביעה נורא דומה, והשחור גלוסי הזה רק הורס מבחינתי, אוקיי? הוא רק עושה פחות טוב, הם השתמשו באותו פיסול לגמרי, אפילו הביאו לנו פחות, לפני זה הייתה לו לפחות פה מן רצועה כזאת, כפי שאתם רואים, על הכתפיים, והיום אין לנו את זה שזה בסדר, וגם היה לנו סמל פה של אבנג'רס, ועכשיו הם השאירו את הגבול הזה ריק ולא צברו אותו, מעצבן, תורידו אותו. ומה שקורה מאחורה, שימו לב, מה הצבן אותי כל כך, אתם רואים את הרווח הזה שיש בין ההשפעה לבין הגב שלו, כי יש פה חור, והחור הזה לא מספיק עמוק, ואני יודע למה, אוקיי? במקום שהם יעשו את זה קצת יותר קצר את הדבר הזה, כן? ופשוט זה לא ישיר כזה מרחק מגעיל מאחורה, הרי לפני זה הייתה לו רצועה, אתם רואים? והרצועה תפסה עוד רווח, לכן הם עשו, כשזה היה עמוק, זה היה נכנס דרך הרצועה הזאת בדיוק לחור, אז זה נראה צמוד, כי זה בעצם מחזיק לרצועה. ועכשיו בעצם אין את הרצועה, אבל הם השאירו את הכל כמו שהיה, ולכן נוצר רווח מפגר כזה, שזה פשוט מעצבן. טיפה תגדילו ראש, תקטינו טיפה את הפין הזה, וזה הכל, זה כל מה שצריך, להקטין את היתד, וזה פשוט נראה אחרת לגמרי. בקיצור, אני מאוד מאוכזב, ולמה עוד? כי זה לא המראה שלו, חבר'ה, הוא היה צריך להיות עם המעיל הארוך הזה עד לפה, וזה לא כזה סיפור היה להוסיף את זה, יכלו להשתמש על אותו פיסול בדיוק, אבל זה פשוט היה משנה את הדמות לגמרי. הדמות הזאת לא נראית בכלל, כפי שאמורה להיראות באבנג'ר 2, סליחה, חבר'ה, הרזפתם אותי, מה שנקרא, מרוול לג'נדס, וזה ממש חבל. טוב, השוואת גדלים. גובהו של ההוקאי הוא 6 אינץ' בול. טוב, הגיוני, כי זה בדיוק היה הגודל של הדמות הקודמת. והנה השוואה לארון מן מרק 43, מדידה שלי, ואנחנו יכולים לראות שהם מתאימים ביחס מצוין. לסיכום, חברים, תראו, למי שאין את הדמות הקודמת, יכל די ליהנות מהדמות הזאת. אבל לדעתי, שני דברים. הדמות הקודמת הייתה יותר יפה. לא היה לה, הכוונה הדמות מ-Avengers 1, כן? לא היה לה את השחור הגלוסי מעצבן הזה. היה לה רצועה מאוד יפה פה מקדימה, סמל של שילד, וכמובן ששילד יותר לא רלוונטי, בסדר, אבל עדיין אי אפשר היה להשאיר את העיגול הזה ככה, או לפחות היו צובעים את זה, לא יודע, משגע אותי. ולא הייתה בעיה עם ההשפעה כמו שיש לנו פה עכשיו, הרווח המעצבן הזה פה, שזה פשוט חוסר מחשבה וחוסר התחשבות, וכאילו חיסכון ברמה של בוא נחסוך על כל איפה שאפשר, וזה נורא נורא מעצבן. עכשיו, מעבר לזה, הדמות הזאת היא נראית בסדר, בייחוד מי שהולך להציב אותה בויטרינה בצורה כזאת. מבחינת דמיון לשחקן יש, לא מושלם, לדעתי במשקפיים הוא יותר דומה לעצמו, אבל סך הכל אין הרבה הבדלים בין הדמויות, זו אותה הדמות בדיוק. אז למי שיש את הדמות הזאת, הישנה יותר, באמת יכול לוותר על הדמות הזאת, ולמי שאין, אין כל כך אלטרנטיבות. ובכל מקרה, אם אתם רוצים את הרביעה, אתם תקנו את הרביעה, כי יש שם את תור ויש שם את ברוס בנר שאי אפשר לקנות בנפרד, אז אני יכול להבין את זה. אבל יש פה גם את העיוות הזה ברגל, שזה גם מעצבן, לא יודע, יש בעיה עם כל הגל הזה, אני מסכם את הגל, יש בעיה, בכל אחת מהדמויות יש איזה קטע נורא מעצבן מבחינת הפיסול עצמו, איזשהו מבחינת איכות, אוקיי? רגליים מעוותות, רווחים מוזרים בברכיים, דברים שבאמת ב-$115 אתה מצפה, לארבע דמויות, הייתי מצפה לקצת יותר. אוקיי, אז סך הכל הדמות הזאת היא גם מתאימה למשחק, למי שרוצה כמובן, הוקאי, כן, חץ, קשת, סבבה. אבל עוד הפעם, הגל הזה מבחינתי, אני כאילו חייב את האבנג'רס, אז אני קונה גם בשביל להביא לכם את הסיכורים האלה, אבל מי שיש לו את היכולת להתאפק, שיתאפק, הגל הזה לא שווה את הכסף. פשוט מאוד. זהו חברים, אני מאוד מקווה שנהנתם מהסיקור הזה, אם כן בבקשה שימו לייק, ואם אתם עדיין לא רשמים לערוץ שלי בבקשה תירשמו, כדי שתמיד תהיו מעודכנים בכל סיקור חדש שאני מוציא. כאן אתכם יגאל, מיגאל סמטוס, תודה שהייתם איתי, וניפגש בסיקור הבא. יש לי רגליים עקומות, ורווח בין הגב להשפעה. אין לי יותר מה להגיד. ביי.